לימדו אותך שמשלמים באוטובוס? סליחה, רק נכנסנו. אולי אתה רוצה שנגיש לך גם כוס תה? לא, תודה, שתינו כבר. נו? בסדר, רק רגע. חדווה זה אצלך. נו? כבר. אתה יודע למה פיל עולה לאוטובוס מכנסיים קצרים? הוא רוצה כרטיס תלמיד. האוטובוס הזה ישיר? אולי את רוצה שהוא גם ירקוד? טוב. יש לי עוד כאלה. עולה אפשר לזוז כבר? איפה אתם יורדים? בהרצליה. בואו, תעברו קדימה. יש לי עוד כמה כאלה. הבוקר בא כל כך מהר ואי אפשר להישאר. צריך לקום להתעורר, ללכת אל מקום אחר. לקחת את הזיכרונות, זה לא הרבה, שתי מזוודות. חלום אחד ארוך ארוך, שתי מגבות ושתי תקוות. ללכת כי כולם הולכים. מה זה בעצם משנה לי, מה בעצם הולכים? ללכת כי כולם הולכים. מה זה בעצם משנה לי, מה בעצם הם בורחים? שלום דודיק, להתראות. תהיה בריא. בהצלחה חבר'ה!